עכשיו, איך אנחנו יוצאים מהחוקיות? אז מה, רגע, לפני איך יוצאים? לא, אבל תמיד זה צריך לצאת. כן. אבל תמיד צריך לצאת. אז מה אני מנסה להסביר לו? אתה אומר ללכת צעד אחורה, ולהסיר את הנקודה... קודם כל לבדוק מה החוקיות שלפיה אמרתי שזה יתרונות וחסרונות. אמרתי שהחוקיות היא שזה טוב יותר שיש לשתות, וזה טוב יותר שקל יותר להחזיק כוס. נכון. אז קודם כל, זהה את החוקיות. קלוט מה האמנת, בדוק מה האמנת. עשית חוק שקל יותר זה טוב. זה מה שאמרתי לך, כשאתה שואל שאלה, תבדוק מה אתה מאמין. זה תמיד אותו דבר. לא, בסדר, אבל פה יש לי... בסדר, אוקיי. מסר. כן. אז מה אני אומר? אני אומר שככל שהוא ייקח צעדים אחורה... איך הוא לוקח אחורה? הוא בודק עם החוקיות שהוא... איך הוא בודק? מאוד פשוט. מה הוא צריך לעשות? שואל, האם זה מחויב? לשאול, למה זה נכון? למה אמרתי שאתה טוב? אולי עובד יותר זה טוב. נכון, שאלה מאוד בנאלית. למה זה יותר טוב? אולי יותר טוב להיות צמא. הוא לא יותר טוב להתאמץ. כי אם אנחנו נאמר שיותר טוב להתאמץ ולהיות צמא, אז נאמר שזה טוב כי הוא מתאמץ. וזה רע כי הוא לא מתאמץ. וזה טוב כי הוא יצמא, וזה רע כי הוא לא יצמא. ואז מה אני מגיע? לשמה שטוב למעלה, זה יכול להיות גם... רגע, אז אני רוצה שיהיה לך מספיק שכל, ואז אתה תמצא לי, לא, מה פתאום? אז תביא לי עוד חוקיות אחרת, תגיד לי, לא, אין מצב, זה טוב להיות צמר, תביא לי עוד חוקיות. אז תשאל, ומי אמר שהחוקיות הזאת נכונה? תלך עוד אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה, עד שאתה תגיע למצב שתוכל להסביר מה טוב בזה, ואז ממילא אמרת מה רע בזה, אבל בו זמנית את כל מה שאמרת שמה טוב בזה, עכשיו תוכל להסביר לי, לא, אבל מה שאמרתי לך שטוב בזה, יש את זה גם פה, גם זה טוב. זה תיאורית, הבנתי לך, בוא תסביר לי שמה שטוב בזה, טוב בזה. אז בוא נבדוק מה טוב בזה, שזה קל. בוא ניקח את הדבר ספציפי, מה טוב בזה שיש חצי כוס ריקה? מה? מה טוב, מה אמרת? אם אנחנו הולכים... חצי כוס ריקה קלה. לא, מה אתה חושב? עכשיו? אני יכול להגיד לך שעכשיו אני רפוך נעשה? לא, אל תעשה לי רפוך, תצטרך. שעכשיו זה כאילו יותר קל לך להחזיק אותו ביד. אז מה אם זה יותר קל? ויותר קל זה טוב. כן. ולמה יותר קל זה טוב? אתה פחות כאילו מתאמץ. ולמה... זאת אומרת שאתה מאמין שלהתאמץ זה יותר טוב, פחות טוב. ולמה להתאמץ זה רע? אולי להתאמץ זה טוב. תבין, אתה לא יכול אמונה שלך. אתה כאילו... בזבז אנרגיה. ולמה לבזבז? ומי אמר שלבזבז אנרגיה זה רע? אולי זה טוב. ומי אמר? אולי הפוך. לא, אל תהיה אין, זה כבר נשברת. לא, אבל שנייה, אבל זה כל העניין שלי באמת נשבר. נו, זה מה שאני אגיד, אני אעשה הפוך, אני אעשה אנרגיה. נכון. ומי אמר שנכון? שנייה, בסדר. אז עכשיו אני... יש כאלה שרוצים לבזבז אנרגיה. יש לי כאילו הנחה שלנו. אלוהים לדוגמה, אם הוא לא מבזבז את האנרגיה שלו... רגע. אלוהים לדוגמה, אם הוא לא מבזבז את האנרגיה שלו עליך, לא היית קיים. והוא כאלוהים החליט, בא לי לבזבז את האנרגיה לבחור את הבן אדם הזה. כן, אבל אז אני כבר... לא, אז אל תחשוב שלבזבז אנרגיה זה רע. לבזבז אנרגיה זה גם טוב. אלוהים הוא גם 100% מבזבז אנרגיה, כי הוא מפעיל את הכל. וגם מצד שני, הוא לא מבזבז שום אנרגיה, כי מבחינתו זה אחד. תבין? אז זה טוב לבזבז אנרגיה, או לא טוב לבזבז אנרגיה? תשובה, זה גם ממש טוב, זה גם ממש רע. עכשיו, אם אתה מבין את זה על... בוא ניקח את המסע של לבזבז אנרגיה. אם אתה בשכל שלך תתפוס שלבזבז אנרגיה זה ממש גרוע, וממש טוב, תראה, למה זה ממש גרוע לבזבז אנרגיה? כי אני בעצם יוצר נפרדות. אני כאילו, כי אם קודם הכל היה אחד, ואני מבזבז אנרגיה, אני מתרחק מהאלוהים. ומצד שני, אתה יכול להגיד, לא, לבזבז אנרגיה זה לבטא את זה של האלוהים. כי אם אני לא אבזבז אנרגיה, אז אני מתרחק מהאלוהים, כי אני מלך בלא עם. וכשאני יוצר את העם, אז אני יותר מתקרב לאלוהות שבי. אבל אם היית מבין את זה על כל דבר, אז היית אומר, רגע, בזה שאני מבזבז אנרגיה זה טוב, בזה שאני לא מבזבז אנרגיה זה טוב. את אותו טוב אתה משיג בבזבוז, ואת אותו טוב אתה משיג בלא בזבוז. את אותו דבר אתה משיג. וזה, ועכשיו, ומה אתה צריך להגיע? למצב שכל דבר אתה מבין למה הוא טוב, אתה מבין למה הוא רע, על אותו דבר למה הוא טוב. לא שאתה מבין שיש בו יתרונות וחסרונות. לא, אתה מבין שיש בו רק יתרונות, אתה מבין שיש בו רק חסרונות, ואז גם יותר קל לך להבין שאין הבדל. אז אתה מבין שאין, ואז אתה, יש לך את כל הפרספקטיבות. שכל יתרון שאתה אומר בעצם גם יכול להיות בו זמנית גם חיסרון. אתה יכול להסביר למה זה יתרון, וגם אני אסביר לך למה היתרון הזה הוא חיסרון. היתרון הזה. כן, היתרון הזה הוא החיסרון. כן, ממש להפוך. ביחס לאותה תכלית. כאילו, הדבר הזה הוא יתרון כי הוא משיג את התכלית הזאת, אבל הוא חיסרון שהוא מתרחק מהתכלית הזאת.
זאת אומרת, אתה לוקח משהו שהוא יתרון, אתה אומר, הוא יתרון ביחס לזה, אבל בדיוק ביחס לזה הוא חיסרון גם כן. ביחס לאותו דבר הוא גם חיסרון וגם יתרון. ואז ממילא, אז גם ההיפוך שלו, כי אם אתה אומר שזה יתרון ביחס לזה, זה אומר שההיפוך של זה הוא חיסרון. אבל אם אתה אומר שזה חיסרון ביחס לזה, זה אומר שההיפוך שלו הוא יתרון. ואם אתה תבדוק על כל דבר, אחר כך את צריכה להסביר, אז תתרגיל על זה. ואם אתה תבדוק על כל דבר, מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה נכון, אתה בסוף תבין, תראה, שכל מה שחשבת שזה טוב, זה הכי רע. רק רע. וכל מה שחשבת שזה רע, זה רק טוב. וכל מה שעכשיו אתה חושב שזה טוב ורע, זה גם הפוך. וזה גם שווה. ואז אתה תוכל בלב שלם, להגיד, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ולחוות שזה גם הכי טוב וגם הכי רע וגם שווה. תבין? ואז לא תלך שאלה, שום שאלה לא תלך. כי אתה מבין שאין הבדל בין להגיד שזה טוב זה רע, לבין להגיד שזה טוב זה רע, לבין להגיד שזה שווה. זאת אומרת, אם אני כאילו מופצח כביכול על זה, אז כאילו זה לא משנה אם אני פה, אני באלת, אני... עוד פעם אתה נתפס לי. לא, סתם דוגמה, אני מתחיל כאילו לבדוק את האמת. זה לא נכון. לא, זה גם כאילו... זה לא משנה. זה גם טוב וגם הפוך וגם שווה. נכון. מה שדיברנו כאילו. אוקיי. מה את הבנת? שגיד אם אני מתבוננת על הדברים. עד הקצה האחרון. כן. אני יכולה לראות דבר מסוים בתור רע, ובאותו עת לראות אותו גם הכי טוב. זאת אומרת, גם הכי רע וגם הכי... ביחס לאותו תכלית. ואז אם את רואה את זה, אז אומרים לך, את רוצה את זה או לא, אז את אומרת, זה שווה לי. כן, אבל אני מתבוננת. רגע, נכון? אם את מבינה על הדבר, למה הוא ממש טוב ולמה הוא ממש רע, אז אומרים לך, את רוצה אותו? את אומרת, זה שווה לי. ואת יכולה לזרום עם הטוב, ואת יכולה לזרום עם הרע. ואת יכולה גם לזרום עם השווה לי. מה? מזה נקרא לקבל את המציאות כמו שהיא בסופו של דבר? כן. לא. לא. הוא מנסה להגדיר. לא! כי אתה לא מקבל את המציאות איך שהיא, אתה בסופו של דבר, אני לא רוצה את זה. לא, אני שואל. לא, וזה נקרא שאתה לא מקבל את המציאות לעולם. כל דבר אתה מוצא מה רע. אבל מכאן אתה גם מוצא, יש את המציאות. אבל כשאתה מוצא את הלמה טוב, למה רע, אתה מניח הנכון. נכון. נכון. עכשיו תסתכלי. כשאני אומר, כשאומרים שיש בזה יתרונות וחסרונות, זה לפי הנחות מסוימות. כשאתה אומר יש בזה יתרונות וחסרונות, או בזה יתרונות, נגיד, מה עדיף? לגור בתל אביב או לגור בחיפה, דוגמה. אתה יכול להגיד, פה יש יתרונות וחסרונות, פה יש יתרונות וחסרונות, אבל אתה אומר את זה לפי חוקיות מסוימת. שלפי אותה חוקיות, אז פה יש יתרונות, פה יש יתרונות, פה יש חסרונות, פה יש חסרונות. אבל, וזה נכון, זה לפי הנחת עבודה. מה אנחנו הוספנו פה? תשאל, מי אמר שהחוקיות נכונה? אתה תגיע לחוקיות אחרת. מי אמר שהחוקיות נכונה? עד שתגיע למקום שאין חוקיות, ואז אתה יכול להגיד שכל היתרונות שאתה רוצה יש אותם בתל אביב, וכל היתרונות שאתה רוצה יש אותם בחיפה. וכל החסרונות שאתה רוצה יש אותם בתל אביב, וכל החסרונות שאתה רוצה יש אותם בחיפה. אבל את אומרת, אבל עדיין זה אמונה, עדיין זה הנחה. נכון, נכון, רגע נכון, וכשאנחנו יוצאים עוד צעד אחד אחורה, אז אנחנו בשווה. אמרנו שיש שלוש. זה יותר טוב מזה, סליחה, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, אבל הם גם שווים. מה שאמרת, אמרת כן, אבל כל מה שנאמר שזה יותר טוב או יותר רע, וזה יותר טוב או יותר רע, זה עדיין לפי חוקיות. ובדיוק בגלל זה יש לנו גם את המקום של השווה, של אין חוקיות. שאין שום חוקיות. את הבנת? תסביר, אני רוצה להסביר? יש את המקום שזה יותר טוב מזה, וזה יותר רע, ולהפך, זה הבנו. ובשניהם אפשר למצוא את הטוב ואת הרע. עכשיו. את אומרת, אוקיי, כל מה שנגיד שזה טוב יותר או רע יותר, זה לפי הנחת הנחות, שזה נכון, כאילו זה אמונה מסוימת או להניח הנחה. לכן יש את הצעד לפני כן שאומר, שאם תשאלי את עצמך, האם זה באמת טוב יותר, האם זה רע יותר, על שניהם, אז תקלפי את זה, את הלבושים האלה, ואז תגיד להבנה שבאמת אין... אין שזה גם באמת טוב יותר בדיוק באותה מידה שזה רע, שזה גם על הנחת הנחות, גם זה וגם הצד השני, ושאין בכלל, אין הבדל ביניהם בכלל. אמרנו שיש שלוש, אמרנו זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה ושווה. לשווה אנחנו מגיעים דרך ההבנה שאומרת שאין שום חוקיות.
שחוקרים את האמונות או את ההנחות, אז אחר כך מגיעים לשווה. זה עובד ככה. יש את המקום שבו הכל שווה, בין שכל. יש את המקום שבו יש לנו חוקיות מסוימת שלפי הזה טוב וזה רע. יש לנו, ובו זמנית יש לנו את החוקיות ההפוכה. כאילו יש לנו ככה, יש לנו עוד האחדות. של כל אחד. עכשיו, מתוך האחדות יש לנו פוטנציאל. זה עובד שלושה שלבים. יש לנו את הכלום, את הפוטנציאל ואת המימוש. בסדר? כלום, פוטנציאל, מימוש. כלום, פוטנציאל, מה זה פוטנציאל, אתם יודעים? כלום זה כלום. כן. פוטנציאל זה המקום שיכול להתממש ככה ויכול להתממש ככה. ויש לנו את המקום שאחד מהם מתממש. יש לנו את המקום שהכל אחד שווה. יש לנו את המקום של הפוטנציאל. עכשיו, ברמה של הפוטנציאל, אתה יכול להסביר למה זה ממש טוב ולמה זה ממש רע. כי בפוטנציאל עוד לא החלטנו איזה חוקיות אנחנו חיים. ואחר כך, בסוף, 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 אנחנו חיים לפי אחת מהאפשרויות. דוגמה, אתה מבין? בסוף התהליך, אני זיהה שלושה דברים. מצד אחד אני חושב שאין הבדל. מצד אחד אני חושב שזה הכי טוב, בלי שום חיסרון. ושזה הכי טוב, בלי שום חיסרון. ומצד נוסף, אני מסכים איתך שבזה יש יתרון וחיסרון. ומצד נוסף, אני מסכים איתך שבזה יש יתרון וחיסרון, ובזה יש יתרון וחיסרון. תסתכל עוד פעם. מהצד של הכלום המוחלט שווה. שאנחנו עוד לפני הפוטנציאל של הנפרדות. כלום מוחלט, אנחנו לפני הפוטנציאל. שווה, אין שום שווה. זה שווה לזה, שווה. אחר כך אנחנו ברמת הפוטנציאל שבה אתה יכול לומר שזה יותר טוב. ומאותן סיבות בדיוק אתה יכול לומר שזה יותר טוב. ואחר כך יש לנו את המקום שבו בפועל אנחנו עכשיו חיים לפי חוקיות מסוימת, שבה בזה אתה יכול לומר שמשהו יותר טוב, אבל באופן מוגבל. אתה הבנת את זה? אסביר. שיש בעצם שלוש רמות של, נקרא לזה נניח שכל, יש את השכל ש... ומה שיפה בזה, שאחרי שלומדים הרבה, פתאום רואים איך הכל מתחבר. הקטע שלפני הבריאה, אחרי הבריאה, בפועל, בכוח, לפני הפוטנציאל, אחרי הפוטנציאל, אחרי המימוש, חוץ לשכל, בשורש השכל, בביטוי של השכל, הכל זה תהליכים מקבילים לאותו דבר. תסביר. ככל שתלמד יותר, פתאום מתחברו לך, פתאום תקלוט את הכל את אותו דבר. פתאום תראה שזה אחד. תסביר. זה כאילו נניח הכלום זה לפני הבריאה, כאילו... שעודן את הפוטנציאל. כן, כאילו שום דבר. זה אפילו לפני האחדות אשר, כאילו מה שהאחדות ונפרדות זה גם הפכים, ואז יש את הנניח, נקרא לזה פוטנציאל שאתה יכול... שלא יש בהן. כאילו עוד לפני... לעשות חוקיות שבאה מזרמו למטה. זה טוב, זה רע, זה יכול להיות שני המקומות. ויכולה גם חוקיות הפוכה. כן, כאילו החוקיות ש... נניח, החלטת שזה טוב, אז לפי אותה חוקיות זה גם רע, או שזה גם השני טוב. אפשר לקרוא לזה אחדות שקרית גם, לא? למקום הזה של הפוטנציאל. כי זה יכול להיות... אחדות שקרית זה המקום...